שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, מה שלומכם, איך אתם, איך היה היום, אתם יכולים לשבת להירגע על הספה והכורסה עד 10, אנחנו איתכם, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם מתן פלג! מה נשמע? מה קורה? בסדר, איך הולך? ברוך השם, איך אתה? בסדר, עושה את המיטב כדי להישמר גם מהקורונה וגם מהטירוף. חסנת? עשיתי את הראשון אבל לא את השני. יישר כוח גדול. יפה מאוד. רבותיי וגבירותיי, ללי דרעי, הישר מבנימין. מה קורה בבנימין? מה קורה בבנימין? אחד, אני התחסנתי. יפה, ראשון או שניים? חיסון שני, חיסון שני. זהו, אני מסודרת. דבר שני, אני מנסה עדיין להבין את המתווה חזרה ללימודים. אני מרגישה כאילו שאני בשיעור חשבון, ומנסים להגיד לי, אם אתה מורה בעיר אדומה, ואתה צריך ללמד בעיר ירוקה, כמה זמן ייקח עד שתגיע ל... לא הבנתי כלום, לא הבנתי כלום. לא יודעת אם הילדים שלי לומדים מחר, לא לומדים מחר, אין לי מושג. וזה לא מרגש אותי גם, הכל בסדר. כן, מקסימה במישארו, אני זהו. גבירותיי ורבותיי, קבלו את דינה דיין! מה קורה, דינוש? תבח שמו, מה נשמע? התחסנת? ראיתי שהיית אצל רב קניבסקי, יותר חשוב. נכון, נכון. מרגש, תמונות מרגשות עם הילדים. נכון, נכון. ברוך השם, זכינו. קינאתי קנאת סופו. זכינו, זכינו, סיום השכת. שריכם, באמת. כן. מה קורה, התחסנת? כן, ראשון, תכף שני, ביום ראשון, אני מפחדת. כואב השני? כואב, לחוץ. לא, אותו דבר. כואב אותו דבר. כואב כמו ראשון, קצת בעיית, זהו. בסדר. ואחרון, חביב, ברל קרומבי! אני גם ראיתי שהיית אצל הרב קניבסקי, וגם עשית סיום מסכת. די. יאללה, אז בוא נרים לחיים, בוא נרים לחיים. יאללה, תביאו פותחן, תביאו זה, נרים פה לחיים. קדימה. האמת שכיף, האמת שלסיים מסכת אצל הרב קניבסקי. הילדים, הילדים עומדים שם. באמת, הם התרגשו גם, היה להם כיף. זה היה תמונה חזקה. התחסנת? אני היסטורולוגית, היה לי הרי חליתי כמוך. אה, חלית, אוקיי, בסדר. אתה יודע, אני חליתי, והיום קיבלתי הודעה קולית שלבוא להתחסן. באמת? כן. מפתיע. לא יודע, כי פתאום כללית וזה, תבוא, תתחסן. אמרתי, בסדר, סבבה. שיבדקו את זה, אל תתחסן. אין לי מושג, נבוא. למה לא? כן. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, רבותיי. בסדר. ראש הממשלה דיבר היום. אם לא שמתם לב, כאן בערוץ 20, הרעיון המשודר יהיה אצל בועז אחרינו, אוטוטו. אז תהיו עירניים, אנחנו הולכים להביא לכם שני קטעים קצרים מתוך הרעיון הזה. רבותיי, בואו נתחיל. בן גביר לא יהיה חלק מהממשלה. בן גביר הוא עשה בלוק טכני עם הציונות הדתית, הוא יהיה מן הסתם בקואליציה, כמו שהיה בזמנו בן ארי. אבל מעניין שכל אלה מדברים על זה, לא מדברים על כך שלפיד יקים יחד עם פלגי הימין, אם ילכו איתו, עם ממשלה, עם איבא יזבק, או עם המספר 7 במפלגת העבודה, שאמרה שהיא לא קמה לצפירה ביום השואה. נו, בסדר, זה בסדר, כן. אז עם כל הכבוד, זה צביעות לשמה, ואף אחד לא קונה את זה. טוב, הוא אומר את מה שאנחנו אומרים, בוא נה, יאין פה תקוע לי, כאילו אנחנו פה באמצע סיום מסכת. כי מה שאנחנו אומרים כל השבוע, לצביעות, הצביעות, הצביעות. אתם באים עלינה, אתם מזועזעים. היום הם היו מזועזעים מההסכם עם הציונות הדתית ועם בן גביר. ושמיר היה יוצא, והשלט של האוטו, והתמונה של גולדשטיין, ורצח רבין, ותקופות אפלות, וכל הביאו את מהבוידם, את כל הטיעונים, והם מזועזעים. יאללה, אכלנו את הזעזוע שלכם ב-48, לא תעבדו עלינו. את אבתיסאם מראענה, מספר 7, שרוצה להחריב את זיכרון, אתם שמים שם בקואליציה שלכם, בבלד אתם נתמכים, נו באמת, עלינו אתם עובדים, מתן בבקשה. אני לא אוהב שהימין עוד הפעם נפל למלכודת של השמאל, והוא בכלל עונה, והוא בכלל מתייחס. קודם כל, יש משפט חשוב מאוד בגמרא, שאומר, אנחנו לא... דנים בפרווה של הדוב לפני שצדנו אותו. סתם, זה לא מהגמרא. זה בצרפתית. אבל... אור הדוב. וזה... איזה פרפר, אור. אמרתי, אור הדוב. אוקיי. אור הדוב. פרוות הדוב. פרווה, לא הבנתי. אבל מה שחשוב בעניין הזה, זה קודם כל לבוא ולומר, הקמנו ממשלה, לא, יש מרוץ, צריך נצח, בגדול, איפה בן גביר יהיה, נראה אחר כך. לא, אבל לא לשחק לקולות שרוצים לפסול אותו. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. ברוך מרזל, נכה צהל. מיכאל בן ארי, נכה צהל. אנשים ששירתו ונלחמו ונפצעו.
איתמר בן גביר, בן אדם שגר בגבעת האבות בחברון, שבלילה יוצא ומחלק לחיילים בצמתים, מרק חם ותה, וכל שבת פותח את הבית שלו ומארח עשרות חיילים כל שבת. אז שהשמאל לא יבוא ויטיף לנו מוסר, זה אנשים שמכבדים את חיילי צה"ל. נכון, לפני 25 שנה, הסמל של הרכב של רבי, נראה לי שהוא התחרט על זה, ואתה יודע, כבר... בוא'נה, השבוע סעדי בן שטרית אמר, נגיע אחרי ביבי עד הקבר, הם אפילו לא שידרו את זה. לגמרי. פה כאן ב-25 שנה הם חוגגים על נגיע לרבין, את סעדי בן שטרית הם צנזרו, הם לא מראים אותו. אתה יודע, שהיה איזה רב שכתב במקור ראשון על איתמר בן גביר, שהוא קרא את זה שהוא מגנה את זה שנערי הגבעות פוגעים בזה, אבל הוא לא גינה בעוצמה מספיקה. בסדר, אוקיי, אני קצת מאוכזבת דווקא מהאמירה הזאת של בנימין נתניהו. למה את מאוכזבת לה? אני מאוכזבת כי אני עוד פעם, אני לא חושבת שצריך לפסול, אחד, אני לא חושבת שצריך לפסול את בן גביר. אני לא חושבת שדווקא בן גביר, אני מרגישה שאם יש מישהו שהוא עשה סוויץ' בראש שלו, וזה שהוא השתפשף קצת עם הפרקליטות, ונכנס לעולם הזה של המשפט, ונכנס לעולם הפוליטי האמיתי, הוא הבין מה מקומו, והוא עשה המון המון. מה הם פוסלים את זה? אבל זה שמבקשים ממישהו... ללי, שנייה. על מה הם פוסלים את בן גביר? על מה שהיה פעם בסלון ביתו. ועל זה, בסדר, מה? על התמונה? לא, על זה. אבל הוא הוריד אותה. זה לא משנה. אמר משהו, אני מנסה להבין. אבל למה אתה מנסה להבין? למה אתה מנסה להבין? מה אכפת לך? אל תנסה להבין, זה בדיוק הבעיה, שאנחנו לא צריכים לשחק את המשחק הזה. הוא לא צריך, אנחנו לא צריכים להתנצל על זה, הוא בסדר גמור, וזה חבל שאנחנו פוסלים אותו לכתחילה. אני חושבת שקצת קשה לי לשמוע את ראש הממשלה מדבר באופן הזה של הפסילות האלה על בסיס דעות, אחרי שלאורך כל הקדנציה האחרונה הוא ניהל מערכת יחסים ענפה עם הפלג הדרומי של האחים המוסלמים. והפלג הדרומי של האחים המוסלמים הוא קצת יותר גרוע מאבתיסאם מראענה, והוא קצת יותר גרוע מאחרים שפה הוזכרו. למה? למה? בגלל שחלק מהאנשים שם הם תומכי טרור. ינון, תומכי טרור. התנועה האסלאמית באופן כללי, התנועה האסלאמית, וגם הפלג הדרומי שהוא יחסית המתון, וגם הפלג הצפוני שהוא קצת יותר קיצוני, אנשים שתמכו לאורך שנים. זה לא, אבל הוא לא אמר שהוא לא הכניס אותם לקואליציה. אבל כשאתה יושב ופוסל באופן כזה, ואתה אומר, אני לא אלך עם... שהלפיד הולך ללכת עם מפלגת העבודה, שיש שם אישה שבסך הכל מתמודדת במפלגה ציונית, וראש הממשלה בא ואומר את הדברים האלה, זו צביעות. רגע, שנייה, אני עוצר אתכם, אני רוצה להראות לכם עוד קטע שהוא מדבר. מאוד משמעותי, מאוד משמעותי לקראת הבחירות הקרובות. שימו לב מה אומר ראש ממשלתנו. אני חושב שכולם רבו נחת כבר, סבעו, כן, מהרוטציה. צריך ראש ממשלה אחד ולא... ואם נקבל מספיק קולות, ונקבל. יש לנו הזדמנות היסטורית, היסטורית, להקים ממשלת ימין על מלא, להשיג את הממשלה של חלומותינו, כן? ממשלת ימין על מלא, אבל בשביל זה צריך ליכוד אחד גדול. וכמובן שהשמאל והתקשורת מנסים לפצל אותנו, מנסים לפצל את הימין בכל מיני פלגים כאלה, כי הם מבינים שזה יאפשר, זה יביא רק לדבר אחד, לממשלת שמאל של לפיד, בראשות לפיד, הם מבינים את זה. ולכן צריך, אני אומר, צריך לבוא ולהצביע לליכוד גדול, ואנחנו מנצחים, אני אומר לך, בענק. אין רוטציה. אין רוטציה. בדיבורים בין תדרוש רוטציה וכל מיני כאלה, ראש הממשלה כבר אומר מראש, לא תהיה רוטציה. אוקיי, זה מעניין. אבל גם את זה שמענו כבר, ואנחנו היינו בסיבובים כאלה שאומרים לך, לא יהיה זה, ולא ישבו עם זה, ואז יום אחרי הבחירות. אז דווקא פה אני מאוד מכבדת את הגישה של בנט. כי בנט בא ואומר, עם כל הכבוד, אני לא מחרטט אתכם. אני אומר לכם את האמת בפרצוף. אני לא יכול להגיד עכשיו מה יהיה מחר, אני לא יכול להגיד עכשיו מה יהיה אחרי הבחירות, כי אני לא אחרי הבחירות. אז כל הדיבורים האלה שהם גם פסילות וגם בחיית הבוק, היינו בסיבובים האלה. אגב, אני חושב שצריך נורא להיזהר שנתניהו לא ישתה את בצלאל. בסוף הבחירות האלה תלוי רק בן אדם אחד, בבצלאל סמוטריץ'. אם הוא לא יעבור את אחוז החסימה, נתניהו לא יהיה ראש ממשלה. קודם כל, זו טקטיקה מגניבה של ביבי, כי הוא בעצם הוציא לבנט את כל האוויר מהבלון. וגם מאוד נהניתי איך הוא מצליח פה להגיד בנט בלי להגיד בנט. השמאל מנסה בכל מיני מפלגות לפצל, מה שנקרא, שתלתי לכם את כל הרמזים, תבינו לבד. אני חושבת שהוא לא רוצה יותר, הוא לא תוקף את בנט, מהסיבה הזאת שבנט לא תוקף אותו בזמן האחרון. הוא מנסה מאוד לשמור עליו. אני רק רוצה להגיד לכם שהיה סקר, היה סקר היום בחדשות 12, גוש הימין האמוני, מה שנקרא גוש אמוני,
59 מנדטים. כולל בנט. אפשר לראות את זה בבקשה? לא, לא כולל בנט. כולל בנט, 59 מנדטים. זה לא בדיוק מדויק להציג את זה ככה. הליכוד 28, יש עתיד 18, ממשיך לעלות לפיד. תקווה חדשה של גדעון סער ממשיכה לרדת, 13. ימין הקבועה על 11, הרשימה המשותפת 9, ש"ס 8, יהדות התורה 7, ישראל ביתנו 7, עבודה 6, ציונות הדתית 5, שזה יפה, מרץ 4, כחול לבן 4, אז כפי שאמרתי, גוש אמונית 59, הגוש ימין המרץ, אם בנט הולך עם השמאל, כן? 62. 63 מנדטים, והרק לא ביבי עם הערבים זה 61 מנדטים. כרגע אין ממשלה לימין. אין לך ממשלה. לפי הסקר הזה אין ממשלה לימין. אבל זה קרוב, זה קרוב מאוד. ואגב, בקשר למה שמתן אמר, אני לא דואג לבצלאל מהסיבה הפשוטה. אני שומע המון המון חרדים שהולכים להצביע להם. לדעתי בין חצי מנדט למנדט חרדים עוברים אליהם, אנשים אוהבים. בתקשורת החרדית, אתה רואה, קוראים לזה מפלגת סמוטריץ' בן גביר. ולכן הם יקבלו שם הרבה קולות, ואני חושב שהם... טוב, בואו נתקדם, בבקשה. בבקשה. לגבי כל שאר האוכלוסייה, אנחנו בודקים אם יש צורך, וכנראה יהיה צורך גם בחקיקה המעניקה למעסיק את הזכות לא לתת לאנשים שלא התחסנו או לא נבדקו ב-48 השעות האחרונות לגשת למקום העבודה ולעבוד למשל עם כיתה מלאה בתלמידים או עם קהל אחר. טוב, רבותיי, הולכים פה לפתיחה, עד שסוף סוף המדדים יורדים, אז פותחים פה עכשיו, מי ידע לאן זה יוביל אותנו. אבל זה המצב הפוליטי, ומתחילים לפתוח, וגם יש טענה שהציבור עייף, וכל מיני כאלה, בקיצור, פותחים. בעזרת השם יהיה בסדר, יש כל מיני מחאות, סוחרים וזה, וכל מיני כאלה, חרדים רוצים לפתוח, ויש כל מיני אינטגרציות, וכל מיני רפורמות, וכל מיני דיפרנציאציות. בקיצור, מישהו מבין מה קורה פה, אז שיודיע לנו. ומעל כולם, יועץ משפטי לממשלה, שאומר, לא, את זה לא, ואת זה לא, ואת זה לא, ואת זה לא. לא, אבל פותחים, מחר אני הלימודים נפתחים בחלק מהמקרים. כן, והשאלה הגדולה היא של הקלות והטבות למתחסנים, ואם אפשר לעשות סנקציות על מי שלא מתחסן, דעתכם רבותיי. אגב, זה לא סנקציה, ראיתי שהכותרת הייתה חיסון חובה. זה לא חיסון חובה. אומרים, אנחנו פותחים, מי שהתחסן או מי שיש לו בדיקה שלילית, זאת אומרת שהוא היה חלה ועשה סרולוגית, הוא יוכל להיכנס. מי שלא, לא עושים לו שום סנקציות, לא מחייבים אותו להתחסן, אבל לא יכולים להכניס אותו. אם רוצים לפתוח מופעי תרבות, אם רוצים לפתוח קניונים, אנחנו צריכים בסופו של דבר איזה מדד להחליט מי יכול להיכנס. אני חושבת שהממשלה נכנעה פה לפופוליזם עוד פעם, הפופוליזם והלחץ שיש מהשש הביטונים. אנחנו לא צריכים לפתוח, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד רגישה. אבל יש חיסונים עכשיו. אבל החיסונים עדיין לא התחילו להשפיע כמו שצריך, אחרת היינו רואים ירידה דרמטית בחולים הקשים. מה שנותנים לנו הצפי המפחיד כל כך של יכולת להגיע לעוד אלפי מתים, אנחנו כבר ב-5,000 פלוס מתים, אתם צריכים להבין את זה. זה כפליים ממי שנהרג, אוקיי, ביום כיפור, במלחמה הכי קשה שלנו. אנחנו במלחמה קשה מאוד. טוב, ואני מרגישה שהממשלה נכנעת פה. זה לא אותו דבר. אל תקטין את זה. כן, בואי. אל תקטין את זה. מדהים שהתהפכתם. כאילו, עד עכשיו שמעתי אתכם אומרים לסגור, לסגור, לסגור. ופתאום ביום יומיים... אני עדיין אומר, מה זאת אומרת? אז אוקיי, אז צריך לסגור, לא צריך לפתוח. אבל גנץ רוצה לפתוח אותו. מה זה גנץ? מה זה גנץ? זה ממשלה פריטטית. אז נכנעתם? אני רוצה... כן, ראש הממשלה. נכנע, ואנחנו נשלם במאות מתים על הדבר הזה? את צודקת במה שאת אומרת, אבל אני רוצה, חשוב לי להביא לפה לרגע את הכל, גם של תושבי טבריה וגם של תושבי אילת, שבמקרה אני מכיר כמה כאלה, והם זועקים. יש שם אנשים רעבים ללחם. אוקיי? אפשר גם להבין את אלמנט של פרנסה? חד משמעית. של להכיל את הילדים. אז אני חושבת שאם הייתה פה אחריות... ולכן אני חושב שאיזושהי קונסטלציה של דרכון ירוק, של איזשהו מעבר, יכול להציע... לא, קונסטלציה של תמיכה כלכלית. לא לדבר. אני חושב שצריך לקחת את זה גם בחשבון. אוקיי, באמת, יש פה אוכלוסיות שכל החיים שלהם זה שירות, זה מסעדות, זה מלונות. רגע, שנייה, תמיכה כלכלית מסיבית יותר של הממשלה. מה ששר האוצר וראש הממשלה ניסו לתת... אי אפשר לחזק כל הזמן. מה זה? מה זה אי אפשר לחזק כל הזמן? אני שמעתי היום בעל חנות תחפושות של ילדים מתראיין, חנות צעצועים כזו של ילדים, והוא אומר, יש לי את הציוד, הוא אומר פה למעלה מהמחסן,
העליתי ציוד, מה הציוד שנשאר לי? הציוד של פורים שנה שעברה. בסדר, אז רגע, שנייה, אבל שנייה, בכל השיח הזה אנחנו לא מכניסים בחשבון את הסיפור של החיסונים. וזה שעכשיו מנדלבליט מסרב לתת לממשלה לחוקק חוק, לא, חוק זה זמני, אנחנו בשעת חירום, והוא מחייב חקיקה ראשית, זה אומר לקבור, זה אומר לקבור את הסיפור הזה של מתן הטבות למי שמקבל חיסונים. זה פשוט בושה וחרפה. זה פשוט בושה וחרפה, וזה... כי הוא גם לא... ללי, מאיפה את מביאה את זה? אני שמעתי אותו בדרך לכאן, מדבר בצורה מאוד ברורה, ואומר שכן הוא מוכן להקשיב ולשמוע. תראו, מבחינה משפטית זה מאוד קשה. מבחינה משפטית זה מאוד קשה. אין שום דבר לא קשה. מבחינה... מלחמה כמו מלחמת יום כיפור, ועכשיו מבחינה משפטית זה מאוד קשה. אבל עוד פעם, זה קשה, אבל אני שמעתי... זה לא קשה, יש פה מלחמה. יום כיפור נהרגו אנשים צעירים למשפחות, פה בתים אנשים מגיל 80 ומעלה, עם רקע. בסדר, זה מחלה שפוגעת בעיקר בזקנים. לא שאני מכיר ראש במוות של זקנים, אבל אי אפשר להשוות את זה לאנשים בני 20 שמתו שם 3,000 אנשים. אני לא משווה, ובטח לא משווה למלחמות ישראל, אני רק אומרת שאנחנו נמצאים בקרב. אבל איך באותה נשמע, על הקורונה. אני לא מגינה, אני אומרת, לא שמעתי אותו אומר הפוך. בואו נראה מציאץ. מציאץ. מציאץ, מוריה אסרף וולברג, גלי צהל, הנשיא ריבלין השתתף לפני מספר שבועות בין הסגר השני לשלישי בהלוויה של גיסו בהשתתפותם של כמאה בני אדם. בתמונות שהגיעו לידינו נראה ריבלין בסוכת ההספדים, כשלצידו לפחות 40 אנשים. בהמשך הלוויה, כך מספרים לנו משתתפים, נכחו כמאה בני אדם, הנשיא ביניהם. יש לנו את התמונות של זה גם? לא יודע. יש תגובה של הנשיא שאומר שהוא נורא ניסה. לא, בטח שהוא ילך, אלא מה? מה, אחרי מה שקרה בפסח? מה קורה לך? אני משתגע מהדברים האלה. מה את אומרת? הוא היה צריך ללכת, הוא אומר בתגובה שלו שהוא ניסה נורא לשמור על ההנחיות, אבל הוא לא הצליח. חמוד שלי, כולנו לא הולכים ללוויות. אתה באמצע הפרת חוק מסיבית, אתה עוזב את המקום, נקודה. גיס לא גיס, מה זה משנה? אחד הבעיות החמורות בהתנהגות הזאת זה פגיעה באזרח הקטן. שוב פעם, אנשי המלכות, אנשי האליטות, אלה שמתלקלקים על כולם, להם מותר הכל. ואז בא בחור כמוני, עם שלושה ילדים בבית, שנטרף על דעתו כל היום מאיזה ילד בן 3 שלא יודע מה לעשות עם עצמו, ונורא מנסה לשמור על הסגר. מתן, אני מבקש לי יש 6. בוא, תת פרופורציות. תודה. אבל אלה אנשים ששומרים. וכשאתה רואה דבר כזה, באמת, זאת פגיעה במוסד הנשיאות, ובכלל, בכל... במיוחד ששמענו את הנשיא משתלח בציבורים שלמים, שבאמת, ומשתלח לא פחות מזה, גם בעיקר בציבור החרדי, שהיה מאוד מאוד קשה לשמוע את ההתקפות שלו. אני לא אהבתי את ההתקפות של רובי, ולא אהבתי גם בפסח, אני חושב שזה באמת היה יריקה בפרצוף של כל עם ישראל. נכון, אני מסכימה. אבל אני גם רוצה קצת להכניס דברים לפרופורציות. אני חושב שקצת יש אובר מציצנות לאנשים. איש ציבור הלך ללוויה של גיסו, נהג בחוסר שיקול דעת. אבל הוא נשיא. הוא היה אמור לצאת וללכת באמצע הלוויה ולהגיד. אבל בתוך הסיטואציה, אפשר להבין אותו, הוא שם בבכי, באבל על גיסו, באים עוד אנשים, לא רואים בדיוק אם זה 20 או 30 או 40. אני לא בטוח. אוקיי, הבנתי את העניין. יש איזו מציצנות כזאת, שכל איזה פוליטיקאי שזה כבר... אוקיי, רבותיי, יוצאים להפסקה ראשונה, בואו נחזור אחרי זה עם הקטע הפוליטי, יש הרבה דברים לדבר על זה, נתעדכן. תודה, אוהב דקל. אוקיי, טוב, נרים לחיים, בסדר, לרגל סיום מסכת הענית, והיום קיבלנו ברכה מהרב קניאבסקי, אני מברך אתכם בברכה שקיבלתי מהרב קניאבסקי, שתהיה מפוזרת על כולכם. אמן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. לחיים, לחיים. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. משובח. טוב, רבותיי. לא רב בכלל. אחלה יין, ברוך השם. וואו. עמוקה. בסדר, אור הגנוז. אור הגנוז? חתני מזה. זה יקב עמוקה ממושב אור הגנוז כאילו? אתה לא מכיר את זה? לא. אור הגנוז זה לא איפה שיובל אשרון? כן, כן, לא רציתי להגיד. יפה, הנה הקשר, הנה הקשר. גם אני נבקש. להתחסן אני מבקש, להתחסן. מי שלא התחסן שיסגור את הטלוויזיה, אני לא מרשה לראות מי שלא התחסן. בסדר? או מחלים. מחלים זה גם בסדר. יאללה, בואו נתקדם. אתה ארכיאולוג, כן. אז בוא תסביר לנו מה הסיפור החדש עכשיו. זאת אומרת, הרי הגילוי של זרטל הוא כבר מלפני 30 שנה בערך, יותר אפילו. מה התחדש בעצם? התחדש ההרס היום. אנחנו התחדש, הרשות הפלסטינית צללה דרך לכפר שנדמה לי עצרת הציר השמליה, והם נגסו והרסו חלק מהאתר הזה,
ובקרב הרבה אנשים נוצר זעם. טוב, מזבח יהושע בן נון בשומרון על הר עיבל, הפלסטינים פשוט הרסו אותו, לקחו את האבנים, ותסתכלו מה הם עושים, בונים שם איזה כביש, מה, עשו את זה לחצה, אין לתאר, זה לא יאמן. עכשיו, ליה ספילקין, ספילקין קוראים לה, כן, נכון? בגלי, ב-N12 היא פרסמה את הסיפור הזה היום, שסיפור יפה. ואני אומר, מי שהורס את הזכר שלנו ואת הקשר שלנו לארץ ישראל, צריך לגרש אותו מהארץ. ככה נראה לי. הוא לא בארץ. מה זה הוא לא בארץ? זה מחוץ לארץ. לא, זה לא בחוץ לארץ. זה הרשות הפלסטינאית. זה לא חוץ לארץ. ארץ, זאת ארץ ישראל. יש לך יכולת לאכוף... זה ארץ ישראל. יפה, אנחנו נתנו להם את זה, נתנו להם להיות כאן ברשות, שלא יהרסו... אני שואלת אם אתה יכול... בדיוק. תודה. זה שטח בי. אתה יכול לאכוף את זה? אני לא אומרת שזה בסדר. אני לא אומרת שזה בסדר. מה זה הדבר הזה? אני לא שטח בי. מה זה? את אומרת שזה חוץ לארץ? את אומרת שזה חוץ לארץ? אני שואלת. אז אני רוצה לשאול. אם אתה יכול... אין מה לשאול. הרסו, אתה מורשת של 3,200 שנה. 3,200 שנה הארץ הזאת משמרת את ההיסטוריה של העם היהודי. יש לנו מבצרים חשמונאים, כמו תל הרומה שהרשות הפלסטינית הורסת, יש לנו עתיקות בהר הבית שהרשות הפלסטינית הורסת, ועכשיו מזבח יהושע. אתה יודע, אתה אומר את הדברים. התריעו על זה, התריעו, כי הם התחילו שם לפני כמה חודשים עבודות, והגיעו וסימנו, היה התראה, הגישו שאילתה לשר מיכאל ביטון, שהיה ממונה על זה. המדינה לא נוקפת אצבע, לא אכפת לה. 3,200 שנה נשמר המזבח הזה, והיום עושים ממנו חצץ. שנייה רק לענות, רק להגיד משהו ש... לצרוח עליי כל הזמן. אני לא מצדיקה את זה. אתה לא מקשיב למה שאני אומרת, ומתנפל עליי בצעקות. אני אומרת שכשאנחנו לא מצליחים לאכוף בהר הבית, אל תצפה שאנחנו נאכוף משהו בשטח B או C. חד משמעות. זה לא יקרה. זה נכון בלי קשר. תודה. קודם כל, אבל נעשה רגע סדר. אז זה לא הארץ. שנייה. בשטח B, הניהול הביטחוני הוא על ישראל. עכשיו, זה לא אומר שגם בשטח C, שהוא באחריות מלאה שלנו, גם אנחנו בחוסר אונים, ומה שקורה אפילו בנגב זה חוסר אונים של מדינת ישראל. מדינת ישראל נמצאת בחוסר אונים מוחלט. אוקיי? בנגב, בגליל, בדרך שמרון. אני לא מסכימה עם המילה חוסר אונים. למה חוסר אונים? זה יותר מדי חמוד. זה לא חוסר אונים. מה שקורה פה... זה פשע. עכשיו, מה שקורה... כן, אבל מי שאחראי על הפשע הזה, זה אנחנו. בסדר, נו, אז זה לא חוסר אונים. אני חושב שבגלל שיש את האחריות הביטחונית היא על מדינת ישראל, חיילי צה"ל צריכים לבוא לשם ולהעיף אותם. אוקיי. וזה לא קורה, כי אנחנו חדלי אישים. אז אני רוצה להגיד משהו. אנחנו במקום הזה, אנחנו חתמנו חוזה, חוזה מוסרי עם ארץ ישראל. אני רוצה רק להזכיר מה אנחנו, מה קרה במקום הזה. ארור מקלי אבי ואימו ואמר כל העם אמן, זה היה שם. ארור משיג גבול רעהו ואמר כל העם אמן. ארור משגה עיוור בדרך ואמר כל העם אמן. ארור מטה משפט גר יתום ואלמנה ואמר כל העם אמן. ארור לקח שוחד להקוד נפש דם נקי ואמר כל העם אמן. במקום הזה אנחנו חתמנו על החוזה המוסרי שלנו בארץ הזאת. וזה שאנחנו נותנים לאנשים האלה, הנפשעים האלה, לעשות, להרוס את המקום הזה, שהוא המקום שבו אנחנו חתמנו על, על היותנו העם המוסרי שבא להביא את המוסר לעולם, אנחנו פשוט בושה. זה לא, חדלי אישים ובושה וחרפה. הסקרים האחרונים מראים תמונה ברורה. אחת ממפלגות השמאל לא תעבור את אחוז החסימה. פעם זו מרץ שלא עוברת, פעם זו כחול לבן, וזליכה הולך ומתרחק. היום נשאל גנץ מה יעשה עם יוסיף שלו לעבור את אחוז החסימה, והשיב כי ינהג באחריות. האם שאר המפלגות ינהגו כמוהו ויצילו את גוש השמאל, או שמא שוב נתניהו יחכך את ידיו בהנאה, ויראה איך עושים בשבילו את העבודה. טוב, אז ככה, מרץ בחלק מהסקרים לא עוברת, כחול לבן בחלק מהסקרים לא עוברת, זליכה לא עובר, וגוש השמאל די בבעיה. אז אנחנו נאחל להם בהצלחה, שירוצו כמו שצריך. עד הסוף. בני, אל תפסיק, בני רוץ. אבל זה מה שיקרה. מעולה. זאת אומרת, אני לא רואה שום קונסטלציה שמישהו שם מוותר. לא ניצן הורוביץ, לא, בטח לא גנץ. זאת אומרת, אולי היחיד שבאמת התעשת קצת לפני הסוף זה זליכה, אבל זה... הוא לא מהטיפוסים שמתעשתים לדעתי. בוא, אני חושבת שיופעל עליו הרבה לחץ. לא ישכחו לו את זה, כי הוא באמת הרבה מתחת לאחוז החסימה, אבל בהרבה סקרים אתה רואה את גנץ עובר ואת מרץ עוברים, והם יגידו שבסקרי עומק הם רואים את עצמם עוברים, והם עושים סקרי עומק, והם לא ירדו, ואתם יכולים לנשום לרווחה, כי האגו במחנה השמאל יותר גדול מהשכל כבר הרבה שנים, וגם יותר גדול מהאידיאולוגיה. זה נכון, אגב, מי שהגיע לקו הזה,
זה מי שהאגו שלו כל כך גדול, שלא נתן לו גם להתאחד עם מישהו. הרי היה את ניסן קורן פרש, וחולדאי פרש, ושלח פרש, ויעלון פרש. הם, כמה שהאגו שלהם גדול, הם התעשתו באיזשהו שלב. מי שהגיע עכשיו, זה האגו שלו כל כך גדול, שהוא לא התאחד ולא פרש ולא כלום, ולכן אין שום סיבה שזה ישתנה. ולחיים, תרוצו עד הסוף. כן, בבקשה. רוץ, בני, רוץ. ליז, רוץ, בני. עוד מישהו רוצה להתייחס פה לשמאל, או שמפסיקים להתייחס אליהם? רוץ, גם זליקה, רוץ. אוקיי, יאללה, בואו נתקדם, בסדר, מתקדמים. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית. אפשר להגיד בה הכל ובכל מקום. עם זה אין בעיה. אבל כשיש יום זיכרון לניצולי שואה או לחללי צה"ל ומזלזלים בזה, וכאשר אומרים שצריך לסגור את זיכרון יעקב ולהעביר את תושביה חזרה לפולין או לתמוך בטרוריסטים, מי שעושה את הדברים האלה לא יכול להיות חבר כנסת בכנסת ישראל, בוודאי לא לייצג אותי. טוב, זה מעוזיה סגל, איש מפלגת העבודה, גם פצוע קשה במלחמת ההתשה שאחרי יום הכיפורים ברמת הגולן. והוא פנה לוועדת הבחירות המרכזית לפסול את אבתיסאם מראענה ממפלגת מספר 7 במפלגת העבודה, על סמך ההתבטאויות שלה. זה לא יקרה. זה לא יקרה, ברור שזה לא יקרה. וטוב שכך. שאלתי אותו היום אם תצביע למפלגת העבודה בכל זאת, הוא אמר לי שהוא חושב שכן. ברור. בינתיים העבודה עולה בסקרים, קבלת 6 מנדטים, 7 מנדטים, היום התפרסם אגב בערוץ 13 שבאיזה פודקאסט ב-2017 מרב מיכאלי אמרה שהיא שקלה להצטרף לליכוד, עכשיו היא אומרת שזאת הייתה בדיחה, לא יודע. בקיצור, רבותיי, דעתכם שמה על מה שקורה, כן, בבקשה? לא, את נותנת לי את הזכות, נציגת השמאל, תגידי, אני מתנצלת. אני אעצל אתכם שאני אגיד, לא, אני לא מתנצלת, ואני גם חושבת של, אני לא חושבת שצריך לעשות את מה שאני מבינה את הרגש הזה, אני בטח לא חושבת כמו אבתיסאם, אני לא מסכימה עם הדברים שהיא אומרת, אבל זכותה להגיד את מה שהיא אמרה. למה את מדברת על בן גביר? רגע. אז למה את מדברת על בן גביר? אני מדברת על בן גביר. היא לא דיברה על בן גביר. אתה שמעת אותי מדברת על בן גביר? כן, אמר בן גביר, זה קשה, זה בושה, זה כל מיני כאלה. אני מעולם לא התבטאתי, וגם אני זאת שאמרה. בן גביר לגיטימי שיהיה בקואליציה? בטח לגיטימי, וגם אמרתי שמיכאל בן ארי צריך להיכנס, ואמרתי את זה גם בנגלות הקודמות. אז זה לא הייתת? לא, זו לא הייתי. אני כבר מתבלבל פה מהשמאלנים. אני בניגוד לאחרים, באמת מאמינה שצריך שיהיה חופש דיבור במדינת ישראל. מה הקשר? יש אנשים שהדעות שלהם מאוד שונות משלי, ומאוד לא מסתדרות איתי פיקס, גם בן גביר מצד אחד, וגם אבתיסאם מראענה מצד שני. ועדיין אני רוצה לדעת... אבל היא מייצגת את ערכי מפלגת העבודה? אז קודם כל, תראה, היא לא מייצגת, אבל היא מייצגת ציבור גדול בחברה הערבית היום, שמצד אחד אנשים צעירים, שמאוד... שמדבר על חיי ימין של ניצולות שואה? דרך אגב, אם תיתן לי שנייה, אני אסביר מה היא אמרה. יואו, מה שצריך לעשות הגברה, רש"י רוספות ופלפולים. בניזרי לא עשה לרב עובדיה כאלה. זה מדהים, זה מדהים. זה אולפן חסר סבלנות. היא אמרה שהיא לא עומדת בצפירה, מתוך זלזול הצפירה. המשכתי לנסוע בצפירה, היא כתבה. כמו חרדים רבים. לא, חרדים רבים מכבדים את השואה. ממשיכים ללכת. לא, הסבות של החרדים נרצחו בשואה באותן השרפות. הם לא עומדים בצפירה, לא כי הם מזלזלים בשואה, בזכר השואה. היא דיברה על מחקר שעשו. היא לא דיברה על שום מחקר, את זה, היא מזלזלת בזכר השואה. היא לא עמדה, היא לא עומדת בצפירה, היא מזלזלת בזכר השואה. אין שום דרך אחרת להציג את זה. תודה לכם, תודה. זה היה מאוד ברור. זה היה מאוד ברור כל הקטע הזה. כן, מתן. אני רק רוצה להזכיר את החוק, אוקיי? 7א, חוק יסוד הממשלה, אוקיי? לא יהיה אדם מועמד בבחירות לכנסת אם יש במטרותיה או במעשיה של הרשימה או במעשיו של האדם לרבות בהתבטאויותיו לפי העניין. במפורש ובמשתמע, אחד מאלה, שלילת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, הסתה לגזענות, תמיכה במאבק מזוין של מדינת אויב או של ארגון טרור נגד מדינת ישראל. עשתה או לא עשתה? לא עשתה. לא עשתה. לא עשתה. חד משמעית לא עשתה. לא עשתה. חד משמעית לא עשתה. ללי, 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 ללי. שנייה, קראת, תודה. כן. במקרה אני מכירה טוב את אבתיסאם, ואני יכולה, אחד, אנחנו, יש לנו איזה תוכנית ביחד שאנחנו משתתפים בה, לא משנה. אחד היא נשואה למי, אחד היא נשואה ליהודי שהמשפחתו נספתה בשואה. שתיים, אני חושב, אני מאוד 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 סולדת ונגאלת מהדיבורים, ממה שהיא אמרה. מצד שני, אני עוד פעם, אני אומרת שאני לא מרגישה בנוח אם זה לא נכנס לתוך לשון החוק. האם היא מקבלת את ישראל כמדינה יהודית או לא? מקבלת. בטח שכן. מקבלת. מה את חושבת? בטח שכן.
יש לה, אני חושבת שזאת אישה מרשימה, מאוד מאוד מרשימה, שיש לה דעות מגעילות. בסדר? אבל היא זאת אישה מרשימה, והיא נכנסה למספר 7, כנראה, היו בחירות בכל זאת. אז היא מרשימה, אבל יש לה דעות מגעילות. יש הרבה אנשים מגעילים, שהם אנשים מזעזעים, לא הבנתי. אבל יגידו את זה גם על בן גביר. היא לא יכולה... את רוצה שאני אגיד לך דמויות מזעזעות בהיסטוריה שהיו מרשימות? לא, בסדר. היא לא עוברת. בסדר, אז מה? אני עכשיו, אתה מדבר על לשון החוק, לשון החוק היא לא עברה. לא, זה לא עניין חוקי. לא עברה. טוב, בוא נראה מצ מי צייץ? או, ראש ממשלתנו, אבישי בן חיים, אל תתרשם ממשטרת המחשבות. תמיד תמשיך לומר את האמת שלך. אוהב? דקל. אוהב רוח. כן, טוב. מישהו רוצה להתייחס לזה? לא, כפרה עליו. כל הכבוד שהוא הגן על אבישי בן חיים, שאני בכיתי, באמת בכיתי פיזית, כשאני הסתכלתי על ההשתלחות של ברוך יקרא עליו. פרשן משפטי, בוא, חמוד, אתה אומר שהוא שקרן? תקשיב, הפרשן המהולל, אמנון אברמוביץ', כל היום מספר שטויות ומדבר שטויות, ואף אחד לא אומר שהוא שקרן, בסדר? ואף אחד לא זורק אותו מהאולפן. הדרך הזאת שאתה מדבר עם קולגה שלך, אשכרה, אתה מדבר, הוא יושב פה לידך, ואתה מתייחס אליו כאל כלום ושום דבר, רק בגלל שהוא מדבר דברים, והוא חילק את העולם, את העולם שלך, שאתה היית בטוח שהעולם שלך מאוד מאוד מסודר, והוא קצת שיחק עם העולם שלך, זה פשוט, אני רציתי, ממש בכיתי, פשוט יש בכיתי. יש שתי פרקטיקות להשתיק בשיח המזרחי, וזה פרקטיקות ישנות במדינת אשכנז. הפרקטיקה הראשונה היא הגחכה, לעשות ממך צחוק, סלח שבתי, לקסח אותך בקטע של הצחוק, והפרקטיקה השנייה, זה לקרוא לך שקרן. להשתיק אותך ברמה הזאת של להגיד לך, אתה משקר. כשאתה בא ואתה אומר שיש... זה בכלל לא העניין. זה לא העניין אם הוא ספרדי, כי הסיפור פה... וזה מה שגם... הרי גם נתניהו אשכנזי. זה לא העניין. העניין פה זה באמת הוכחה. מה שהיה שם זה הוכחה שאבישי בן חיים צודק. לגמרי. אני שואל את עצמי היום, מה יש עוד לשמאל למכור? שאלת מקודם איך יכול להיות שמפלגת העבודה מטפסת בסקרים? היא מטפסת כי לראשונה, מירב מיכאלי, עם כל הבוז שיש לנו עליה, מייצגת איזושהי אידיאולוגיה. נכון. מדברת על איזשהם ערכים. חד משמעית. חוץ ממנה, מירב מיכאלי, שבאמת עם כל המחלוקות היא מייצגת ערכים סוציאליסטיים, איזה ליבה של ערכי השמאל, חוץ ממנה, כל מה שהשמאל בוחר היום, מיאיר לפיד ולבני גנץ עם כל המשרדי פרסום שהחצנו אותו פעם שעברה. זה אנטי ביבי. זה אנטי ביבי, סינה לישראל השנייה. אוקיי. טוב, רבותיי, יוצאים להפסקת פרסומות, חוזרים אחרי זה. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. ביקורת זה בסדר. להגיע למצב של אמירות מתלהמות שמביאות בסוף אפילו להסתות ולראות את התובעת הראשית מסתובבת עם מאבטחים ודברים לא רואים שמותחים בה, אני חושב שזה דבר שהוא מדאיג. אוקיי, קלטתי אותך. תודה ש... כן, התבלבלתי קצת. מה העניינים? מה נשמע? איך בינתיים התוכנית נהנים? הכל טוב? יופי. תשמעו, מה שקרה... לחיים. מנדלבליט אומר שבן ארי מאוימת. מנדלבליט. מתן, אתה טוב בדברים האלה, תתחיל. אני אגיד לך דבר. הוא היחיד שלא צוחק. היחידי שנשאר פה סטאחי. האיש הזה אף פעם לא צחק. פעם אחרונה שמתן צחק זה היה ב-67. לא, כי אני אומר שדברי, עם ישראל זה עסק רציני, אי אפשר כל הזמן לצחוק. עכשיו, בעניין הזה... רק אנחנו אומרים, מדי פעם, מדי פעם. מותר בפורים, הנה אנחנו קרובים. בסוף צריך לזכור דבר אחד, ההשתקה, תרבות ההשתקה. אתה רוצה לבקר את מערכת המשפט, אתה מסיא, אתה רוצה לבקר את ליאת בן ארי, הסתה, הצמדה הזאת של מאבטחים, זה בלוף. כמו לסתיו שפיר, אתה זוכר? אני קונה את המאבטחים שמסתובבים ליאת בן ארי, כמו המאבטחים שיבטחו את סתיו שפיר. כל הזמן יש איומים על כל מיני אנשים משמאל, ותמיד זה רק מצד אחד. אמרתי את זה כבר פעם, שהיה לי חבר ששירת ביחידה על אבטחת אישים בזמן של לפני ההתנתקות, ואז היה כל שני וחמישי כותרות בידיעות אחרונות, תוגברה האבטחה סביב שרון. ואז הוא אמר לי, מי רצח רבין, אי אפשר להכניס שם סיכה.
אין תוגברה הבטחה, אין. זה ספין. אבל מה, זה ספין, ברור שזה ספין. יש שיטה כזאת, יש שיטה כזאת, זה ידוע. כי אז גם לא נעים לך, אתה רוצה לבקר את ליד בן ארי. אגב, מספר העדויות שלו על תגבור ההבטחה עובר את ה-50. לפחות. וזו שיטה שעובדת יפה, כן? התקשורת קונה את זה, כולם קונים את זה. ברור. האזרח הפשוט, אתה אומר, באמת, לא נעים, מה עכשיו גם אני אגיד משהו על ליד בן ארי? אבל אני לא מבינה איך אפשר להגן עליה ברמה מקצועית, כי היא עשתה כאלה פדיחות עם הגשת כתב אישום המשוקמה כזה, שאם הוא הבוס שלה או איכשהו מנהל אותה, הוא צריך להעיף אותה לקיבינימה. דינה, את צריכה להבין שהוא... כאילו כזה כתב אישום היא הגישה, כאילו הכל מחורר. כן. איזה פדיחות. כן, אבל... וזה הכתב אישום הכי רציני שהוגש במדינת ישראל, נגד ראש ממשלה, והם גישים אותו בצורה רשלנית. כאילו, פשוט בדיחה. הוא יודע את זה. בדיחה, מה זה הדבר הזה? ומנדלבליט יודע את זה, והוא על קרב חייו, על שמו הטוב. על מה? על שמו הטוב, על שמה הטוב? על שמו, זה לא משנה, זה אותו דבר עכשיו. כי הזמן לקח את המערכת הזאת ולנער אותה, לנער אותה. הוא חיבר את עצמו, הוא ותיקי נתניהו, חד הם כרגע בראש שלו. ולכן הוא על קרב חייו. אני חושבת שהשופטים, יהיה מוכן לעשות הכל ולהגיד הכל. מה שראינו בשבוע האחרון, כשאנחנו רואים את השופטים מגיעים לדון בתיק הזה, ועוצרים בעצם את כל התהליך. תקשיבו, אני שמעתי את אחד הפרשנויות, באמת מאחד הבכירים, מדבר באמת על זה שהכל נעצר שם עכשיו, הם רק הולכים לדון, האם הוא נתן את האישור או לא נתן את האישור. ואז האזרח בא ואומר, על מה אנחנו משלמים להם כסף? האם זה תיק תפור? זה תיק תפור באופן גס. זה לא תיק תפור, זה תיק מחורר. נכון. פשוט מחורר. ואז בעצם מתחיל משבר האמון הגדול של האזרח. אז הגברת ליד בן ארי... ואז אתה בעצם... אוקיי. זה דרך לנחם. על מה הוא מגן? בוא נמשיך. תביא, אי. המסדר עבור לנועה. עמוד, נועה. אני מאמין. טוב, חיילי שריון שרים אני מאמין, נהיה מזה בלגן, כל מיני ברק רבידים בטוויטר, מה קרה, מה הצבא שלנו, וחייבים פה את החיילים לשיר אני מאמין, מה, זה לא מה שהתפללנו 2000 שנה, כן ללי. תראה, שני דברים. אחד, זה, כמובן שזה מאוד מרגש, זה שיר מאוד מרגש. אני רוצה להגיד משהו שאולי יפתיע אותך. זה שיר שעל פי מה שמקובל נכתב בדרך לאושוויץ. נכון. המנגינה. המנגינה הזאת, לא המנגינה הזאת. אבל בסדר. אוקיי. לא זאת? אני אשר לך פעם אחת את המנגינה שלו. אני רוצה להגיד משהו שאולי יפתיע אתכם. אני כל הזמן, כשיש תקסים ושרים את התקווה, ואז הדוסים רוצים לשיר את אני מאמין, אני לא מצליחה להבין את זה. התקווה עצמה, כאילו, הקמת המדינה, זה כבר תהליך הגאולה. וזה שרוצים להפריד, יש את הגאולה של החילונים, ויש את הגאולה שלנו, הדוסים, אני לא מצליחה להבין את זה. כי בעיניי, הקמת מדינת ישראל, זה תהליך, זה חלק מתהליך הגאולה הקדוש. לא איזה משהו שהוא חילוני והוא זה. אז לכן, אני לא יודעת אבל אם... בכל, למרות, בסדר, כמובן שפה אני מתמקומת נגד הברק רבידי. כי מי שלא מכיר את צהל של היום, אז הוא כאילו יכול להתפעל, אולי ברק רביד לא עושה מילואים והוא לא יודע מה הולך, אבל כאילו, צהל צבא סופר אמוני וחלק בלתי נפרד בתור אימא לחייל שמשרת שירות קרבי ועושה קורס מקים וכו'. במקומות חילוניים, לא דתיים בכלל. אני יכולה להעיד שחלק בלתי נפרד מהמוטיבציה שלהם ומהאופן שבו הם מתנהלים הוא אמוני, כן, אמוני. אני אגיד לך מה מטריד אותי. זה שצהל, כן, הודיע שהוא בכלל לבדוק את הנושא הזה. יש, כל יום יש פה ממש פיגוע טרור של גנבים בדואים שנכנסים לבסיסים של צהל, גונבים, יותר מ-100,000 כדורים גנבו בתקופה האחרונה. 100,000 כדורים גנבו מבסיסים בדרום, וזה מפחיד. איזה מפחיד. בוא נראה, אני נכנס לחרם על סיסרי להעביר בנבטים, כמעט הפציץ בסוריה על ה-F-35. טוב שהוא לא בא עם הסייטה, לוקח F-35. רחפנים, בדואים מרימים רחפנים מעל בסיסים בדרום. וצהל את זה הוא בודק? כלומר, צהל יותר רגיש לביקורת של כל מיני ברק רבידים, מאשר מדברים כל כך קריטיים. זה בעיניי... אני קודם כל באמת מתרגש מאוד מאוד מהשיר הזה, אני מינון לגמרי בעניין הזה, אנשים הלכו פה לאושוויץ, זה 2000 שנה, זה הביע את התקווה לחזור לפה לארץ ישראל ולהיות פה, ומי שיש לו עם זה בעיה הוא באמת, זה חלק מהנרטיב היהודי והציוני. אני כן אספר ללאלי איזה משהו שבגין מספר בספר שלו המרד, שהוא היה בגולג בסיביר, אז היה לו שם איזה יהודי קומוניסט, אתאיסט, כל הזה,
ואז לפני שהוא מת, ממש הוא גסס, בגין מספר, הוא קרא לו יום אחד, לילה אחד לתא, הוא אומר לו, תשאיר לי לא שוב, כך אומר ביידי, לא שוב, זה היה התקווה. שר לו התקווה, והשיב את נשמתו התורה לבורא עולם. אמן, יירו בכם, כמו שירו בכם בשואה. אמן! יקלו לבורות! אנחנו נרקים את ריי, את היטלר, ו... אחד אחד! נחזיר אתכם לגטו, יב... גטו ורשה! יוסטון, we have a problem. מה זה problem? תראה, מהשנת 2007, הארגונים של הקרן לישראל חדשה עותרים פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, לסכל יוזמות של ממשלת ישראל להשיב את אותם מסתיינים למולדתם. ועכשיו... אבל בסדר, אנחנו עכשיו מדברים על המצב, מה שקורה פה עם החינוך שלהם. המצב הוא שבגלל שיש פה ארגונים להשארת המסתיינים בישראל ובגס שרוקד איתם, נוצר פה דור של מסתיינים שמשבחים את היטלר. עכשיו, מול הדבר הזה, אגב, יש רק ילד אחד קטן שנלחם בסכר הזה בכל הכוח, זה צ'פי פז ודורון אברהמי והחבר'ה שלהם. ואני חושב שזה הזמן שכל נבחרי הציבור פשוט יפתרו את הבעיה הזאת. אפשר להציע גישה שונה, מתן. הגישה השונה צריכה לבוא ולהגיד, הם פה. אותם. הם פה. להעיף אותם, אין מה לעשות. לגמרי. אבל אתם לא עושים את זה. ממשלת ימין שלא עושה את זה, רק מדברת הבעיה, על זה ומחרטטת. זאת הבושה, אז הם נכון? פה, והם נכון. פה להישאר, לא נכנסו יותר, לא נכנסים יותר, אני סליחה, רגע מתן, ואם הם כבר פה, צריך לטפל בהם כמו שצריך, ולא להפוך אותם לסחלה, שאחר כך באמת נהיה, שבאמת נהיה כעס, ודרך אגב, לא נכון? אתה תדבר, אתה תלמד את דין הדיין שם, סבבה, הוא באמת. ישראל השנייה, מרוקאי, כפר שמדורן, בוא חמוד, כפר ענק. יש גרון מעולה, אז אנחנו ניתן לכל ילד כזה. מתן לא צוחק, הוא לא יוצא. אני חושב על זה שיש לנו סוסים טרויאנים, שרוצים לקחת את המדינה הזאת ומשבחים את היטלר. בואי, מה אתם צוחקים? את יודעת מה הבעיה, דינה? לא, אבל עכשיו משהו ברצינות. חולדאי פתח להם בתי ספר. לא, הוא לא עשה את זה. פתח להם בתי ספר. חולדאי לא סובל אותם, לא פתח ולא... הוציאו את כל הגנים מדרום תל אביב, פתחו להם שם הגנים שלהם, בתי ספר שלהם. תנועות הנוער הגיעו להתנדב איתם. זה לא נכון. הצבא, הצהל, בא להתנדב איתם. והם משבחים את היטלר. והם משבחים את היטלר. בואו, מלכה הקרן לישראל חדשה, שיושב בסן פרנסיסקו, קרא לכל הארגונים לפעול, ואמר, אני אשלם כסף לארגונים, תן להם מענק, רק כדי ללחם בממשלה, כדי להשאיר פה את המסתננים. אתם עושים שמות בתפיסה. נותנים להם מענקים. לא, אתם פשוט לא נכון. אנשים שחיים בעוני מכפיל. ושפי פז כבר 50 יום. אתם לא יודעים על מה הם מדברים. ושפי פז כבר 50 יום במעצר בית. הגר החי בתוכחה. אתם עושים טעות. לא, זה לא. אם הייתם מוציאים אותם. אם הייתם מוציאים אותם. טוב, טוב, טוב. בואו נראה מי צייץ. אני מציעה לטפל בהם. בואו נראה מי צייץ. מי צייץ? דני דנון קורא לבו לג'ו בוי ג'יידן, הוא קורא לו, האם התקשרת מנהיג העולם, מה זה, התקשרת למנהיגים האלה, נותן לו את הרשימה של כל המנהיגים שהוא התקשר אליהם, ויכול להיות שעכשיו זה הזמן להתקשר למנהיג ישראל, במנהיג של בת הברית הקרובה ביותר אליך, פריים מיניסטר בנימין נתניהו, זה המספר שלו. אגב, זה מספר לא נכון. אבל מישהו בדק מספר לא עובד. איך את יודעת? את רצינית? אוי, זה גדול. מה יהיה היום? מה יהיה היום? מה יהיה פה היום? לא, זה נהדר. אז קודם כל המספר לא נכון, אז שלא ביי, ג'ו. בואו ג'יידן, אל תתקשר אליו, אבל האם זה, מישהו כתב, זה הציוץ הכי יהודי שיש, כאילו, תחשב להתקשר, בבקשה תתקשר, לא רוצה שלא יתקשר, גם השמאלנים סופרים, לא יתקשר, לא יתקשר. עוד מעט הם ישימו את המספרים של הימים שהוא לא יתקשר מול הבית, מול הבית בבלפור. לא, כאילו שהוא לא מתקשר, כי אין לו את המספר שלו, כן? אין לזה באמת משמעות, אז הוא קצת ייבש את ביבי עכשיו, כי ביבי תמך בטראמפ, ואחר כך זה הולך להסתדר, כי זו ארצות הברית, זו מדינת ישראל, והדבר הזה הוא כל כך, האינטרסים כל כך מעל הסיפור הזה, אז שלא יתקשר. דינה, זה לא הולך להסתדר. זה לא הולך להסתדר. הולכים פה עכשיו לארבע שנים קשות. לא נכון. ג'ו ביידן וקמלה האריס, שכחנו ממנה קצת, בחגיגות ביידן, שכחנו שיש שם גם את קמלה האריס. שמה דינה? קמלה. אנטישמית. באמת. אנטישמית, ישראל יהודי מתבולל. כן, תבדקי, תראי את ההיסטוריה, תקראי קצת מחקרים. קראתי, אפילו אצלכם בליברל מה שהביאו עליה. ואנחנו הולכים פה לארבע שנים קשות. והיחידי שאמר... לא, אבל אני לא חושב שאפשר להגיד אנטישמית. להגיד אנטישמית. מה, היא לא אמרה, אני חושב אף אחד שום דבר. אנטי-ישראל. בואי, לא כמו ליברמן. לא כמו ליברמן מה שהוא עושה פה. אחת
אובססיבי. זה לא נכון. אנטי-ישראליות זה אנטישמיות החדשה. פשוט פייק. בסדר? זה אנטישמיות החדשה. זה כל האנשים האלו, היפי נפש, הם רק לא אוהבים את המדיניות של ישראל. היא לא אנטי-ישראל. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות. נצא להפסקת פרסומות, חוזרים אחרי הפסקה האחרונה. תכף 10. אוקיי, נשארו לנו שתי דקות, שתי דקות. יש לנו את התמונה שביקשתי? עוד לא. אז תביאו את הציוד של רונן צור. וואי, איך זה טאמס. ציין. רונן צור, הערב ביקשתי בקשה לחברי ועדת הבחירות לדון בפסילת המשוריינת גלית דיסטל בגין תורת גזע מזעזעת שהכתב והפיצה. אי אפשר להישאר אדישים לדבריה המעודנים בנוגע לפשעי הצורר הנאצי. ולתיאוריית האשכנזי האינטליגנטי והמזרחי המומר. אנא קראו, בואנה, בן אדם משועמם, אין לו קמפיין, אין לו קמפיין כנראה בבחירות האלה. אין לו מה לעשות, עכשיו הוא הגיש תביעה לוועדת התלונה, לוועדת הבחירות, על איזה פוסט שגלית דיסטל כתבה על זה שהגברים האשכנזים זה הגברים מיתולוגי, הכי חכמים בעולם. ללי. לא, בסדר. טוב, תקשיב. אני חושבת שאני שתיתי יותר מדי קודם כל. אז הראש שלי מסודר. אבל זה כאילו שאופרה ווינפרי, ווינפרי, ככה אומרים? כן. היא תגיד, יגידו עליה שהיא גזענית כלפי שחורים. גלית דיסטל היא האישה שהכי, הכי, הכי מגינה על המזרחים בעולם, בארץ הזאת, עם הכי הרבה שטח והכי הרבה אנשים שמקשיבים לה. זה סתם תטרלה כזאת נראה לי, נו, לא, משועמם. לא, מי שמכיר את הסגנון שלה, ככה היא כותבת, זה כאילו סגנון מגניב כזה וזה. זה היה מבוסס על מחקרים, נכון? אבל הסיפור ברור שהיא מטריפה אותם, היא אישה אינטליגנטית, משכילה, סופרת, ווואלה, מותר לה גם כן לתמוך בנתניהו. טוב, עכשיו תראו לנו את התמונה שביקשנו, זה מה שרץ ברשתות החברתיות, כפרה עליכם, אפילו ככה הוא חתיך. ממש. ביבי צריך לגדל זקן. טוב, יאללה, בואו נעשה נתקתק, קדימה. השם ישמור. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל כל נושא התעסוקה בממשלה מחולק בין 6 משרדים וכל מיני יחידות ממשלתיות. זאת אומרת שכולם נלחמים בכולם על הכשרות מקצועיות ועל תוכנית לעידוד תעסוקה. הגיע הזמן להקים משרד עבודה ותעסוקה אחד, שתחתיו יהיה שירות התעסוקה וכל תוכניות ההכשרות המקצועיות וכל התוכניות שבאות לעודד התעסוקה. אנחנו במשבר אדיר, והגיע הזמן ששר אחד שמוכן לעבוד מאוד מאוד קשה, ייקח את זה על עצמו. אז אני רוצה היום שוב לחזור לנושא הכי הכי כאוב, שבאמת כואב לי באופן אישי, וזה הנושא של האבות הגרושים. אני רוצה להגיד, אם יש מפלגה שמחליטה לקחת את הנושא הזה ולחרות אותו על הדגל שלה בבחירות הקרובות, הם קיבלו את הקול שלי. לצערנו הרב, יש פה ציבור שלם, קהילה מאוד מאוד גדולה, שאף אחד לא דואג לזכויות שלהם. הן נרמסות, גם כן הזכויות שלהם מול הילדים שלהם, הזכויות הכלכליות שלהם, הזכויות הבסיסיות שלהם, באמת לצדק בסיסי ומינימלי. אני קורא עכשיו למפלגות, לא רק איזשהו בחינה אלקטורלית של כוח אלקטורלי, לקחת את הנושא הזה ולטפל בו בצורה רצינית. מתן. תראו, ארגון חותם פרסם היום דוח מדהים על המגמה הזאת שלאורך השנים בגץ פוגע בזהות היהודית של מדינת ישראל. הדוח הזה הוא מאוד חשוב, כי כל פעם כשאנחנו הרי מבקרים את בגץ, אז מנסים להשתיק אותנו ולומר שאנחנו מסיתים. קראו את הדוח, תראו עד כמה חמורה הבעיה, ושבעזרת השם נתגבר על בגץ, כדי שישראל תמשיך להיות יהודית ודמוקרטית. בנימין טספהון הוא ילד בן 6 שנמצא במחנה המעבר בגונדר, מחכה לעלות בעצם לישראל, והיה כבר אמור להגיע לארץ. בגלל הקורונה וסגירת השמיים הוא עדיין ממתין שם, הוא עם מום קשה בלב. ועדת החריגים לא מאפשרת לו לעלות. ביום שישי הקרוב יוצא טיסה. הילד הזה, אם לא יעבור ניתוח, ימות. אני יוצאת פה בקריאה נרגשת אליהם, כרגע הוא לא נמצא על המטוס. שרת הקליטה, ועדת החריגים, הילד הזה צריך להגיע לישראל ביום שישי. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, תודה ללי דרעי, תודה לדינה דיין, ברה לקרומבי, אנחנו, איזה יום היום?
רביעי. עירית לינור תהיה פה מחר איתכם. וואו. כן. אז תהיו פה מחר ב-9. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, עם הרעיון הבלעדי שהוא ערך עם ראש ממשלת ישראל, ראש ממשלתנו, הראשון לציון, מר בנימין נתניהו. אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, להתראות. בועז איתנו בחלונות או אחרי הפרסומות? אחרי הפרסומות? אחרינו. טוב, יאללה, ביי, אוהב להתראות, דקל.